עניין אחר, במשך מספר ימים עקבנו בעניין רב אחרי אופק. זה שמו של הכריש ששוטט מול חופי אשדוד וחופי תל אביב, כריש לוויתני חביב, שסיים את חייו על החוף בעזה. הכריש הזה ניצוד על ידי דייגים עזתיים, הוא הפך להיות אטרקציה עצומה על החוף שם. على شاطئ بحر خان يونس سمكة غريبة على بحر شاطئ خان يونس من فصيلة القرش. שלום עודד. הכריש הזה טעה טעות גדולה שהלך לשחות בחוף עזה. כן, הוא בים, הוא לא מכיר את הגבולות שלנו. כן. כריש יחיד אגב, בלי להקה. זה משהו יוצא דופן? זאת איזושהי תקלה בניווט או מה? כרישים הם לא חיות להקתיות, לפעמים הם שוחים בקבוצות, זה גם מאוד מאוד תלוי במין. אנחנו מדברים ספציפית על כריש לוויתני, וכריש לוויתני בים תיכון אין. זה לא משהו שאנחנו יודעים איך הם מתנהגים, כי אין כרישים לוויתניים בים תיכון. הייתה תצפית אחת מטורקיה לפני כמה שנים, ולפני עשור וקצת מהגיברלטר, וזהו, אין לנו כרישים לוויתניים בים תיכון. גם ככה הסיפור הזה היה מוזר, לא ידענו מה הוא עושה פה. שמחנו כי אנחנו אוהבים כרישים לוויתניים, אבל זה לא היה ברור איך הוא הגיע לפה ומה יקרה איתו. והוא מה? הוא לא תוקפן? הוא לא מסוכן לבני אדם? באופן כללי כרישים לא תוקפניים כלפי בני אדם, כל עוד אנחנו מתנהגים בכבוד ובטבע. הכריש הזה ספציפית הוא כריש מסנן פלנקטון, ולכן הוא גם, הוא טורף דברים מאוד מאוד קטנים, זאת אומרת הוא אפילו לא טורף, הוא מסנן אותם, ככה שאין לו יכולת לפגוע בבני אדם בגדול. עכשיו, אנחנו צפינו וראינו אותו גם בחוף אשדוד, גם בחוף תל אביב. אי אפשר היה למנוע ממנו לרדת דרומה, זאת אומרת דווקא לאותת לו תשחה צפונה. לא, אנחנו לא יכולים לשלוט בחיות, זו גם חיה מאוד גדולה, ועצם תפיסה של כזאת חיה יוצרת סטרס כל כך גבוה שהיא בעייתית משל עצמה, ויש לנו בעיה משמעותית. אנחנו משקיעים בעמותה את רוב הזמן שלנו בלעקוב אחרי הכרישים של ים תיכון, בכל ים תיכון ובייחוד בישראל, אבל אין לנו יכולת לשנות את נתיבי התנועה שלהם. וזה לא רק כריש לוויתני, יש חיות אחרות, אפילו ברמות סיכון יותר גבוהות, ובחשיבות אקולוגית עוד יותר גבוהה מהכריש הלוויתני, שכשהן מגיעות לעזה זה נגמר שם. זה לא קשור למלחמה, זה היה ככה גם קודם. הדייג שם הוא מאוד מאוד מסיבי, מאוד צפוף, והכל נידוג. זאת בעיה משמעותית. אז זה בעצם סוף עצוב מאוד לבעל חיים די חביב. כן, אנחנו מקווים שנוכל להתגבר על הבעיה הזאת אחרת, ובינתיים אנחנו עוקבים ואנחנו מנסים כמה שיותר לאסוף את המידע ולידע את האום, את ה-WWF, להביא נתונים ולהוציא רקורדים בשביל שיוכלו לטפל בבעיה באיזשהו שלב. אני מקווה שזה יקרה עוד בימינו, שנצליח לראות עתיד אחר פה באזור. קראנו לו אופק לכריש, כי רצינו קצת אופטימיות וכיף בתקופה הזאת, ולצערי זה לא צלח. נכון, לצער כולנו. הדוקטור עדי ברש, תודה רבה לך. תודה לכם.